עולים לישראל כי זו מצוות האל. בזכות העלייה, חזון ותושייה, קמה לתחייה מדינתנו היחידה. מרוסיה, פקיסטן, מרוקו, קורקיסטן, אמריקה בסין וגם מקפריסין. הגיעו העולים אלינו בגלים. עברית שפה קשה, אין גם עבודה. נכניס לכם למוח, סליחה, יאללה לקיבוץ עם כל המשפחה. לא לשכוח באולפן, עברית נכניס לכם למוח. לפרדס עם טוריה ושבריה ותתחילו להזיע. לחם, מרגרינה ותפוס והכל 100%. מפולניה ורומניה וגרמניה, טורקיה, מצרים ועיראק, עלייה עושים וכולם כאן ציונים. סוכנות, סבלנות ויש גם רבנות. גיור כהלכה לכל המשפחה. סצנה, הקצבה ואולי קצת פרנסה. פרוטקציה זה עוזר, ואם יש מזל גם מסתדר. שיכון עם משכנתה, ואם אפשר לקנות בהקפה. תרשום. ותיקים וחדשים, אתיופים, בולגרים, תימנים וצברים, כולנו כאן אחים. בצבא משרתים, מיסים משלמים, לא ישלם, וחומוס מנגבים. זה יואל. יואל, אז אם בואי שאני צריך להתחיל גם. טוב, איפה היינו בחומוס? מנגבים. צריך להיגמר לי. ספרדים אשכנזים, דתיים חילוניים, לבנים וגם שחורים, רבים ומשלימים, ויש גם חופה לפעמים. הגזע משתבח, הכל ירוק פורח, אידיליה של אחים, בכורה מרקדים. עוד מעט תראו את אילנה ויורם. מה, זה הפתעה, פאפו? מה? זו הפתעה. הפתעה. עברו 60 שנה, ודור המשך יש למדינה. מודל חדש, כחול לבן, בלי בלגן. עם תרבות וגם קולטורה, ולבנות יש גם פיגורה. ג'וק נכנס להם לראש, וואלק. אמרתי ג'וקר. ג'וק נכנס להם לראש. את העולם צריך לחרוש. עושים גם ירידה בלי חשבון למדינה. ייצור של צברים לכל הכיוונים. חשוב לזכור ולא לשכוח. מעולה לעולה, כוחנו עולה. בירושלים אמרנו מעולה לעולה כוחנו יורד. עלייה עשית, מדינה בנית. וכדברי העולים, אל תגיד מה עלייה עשה בשבילך. תגיד מה אתה עושה בשביל עלייה. אנחנו על המפה. תודה רבה.